נתקלתם פעם בתופעות ידועות כמו השתדלות יתר, אדם אכפתי שתמיד זמין, מאמצים שאתה משקיע שאינם מתוגבלים, בכל מיני מסגרות וסיטואציות, לעג שאתה סופג אם אתה עוסק בהובי שאתה מצליח בו, אבל לא מקבל עליו רווחים, או התנהגות קיצונית לא מובנת שמשתפרת לאחר שיחות של אמפתיה והבנה. אל כל אלו נגיע במהלך הדיון שפותח באירוע שהיה בו הקצנה בפרשה הקודמת, ומתוקנת בפרשה זו. דמיינו חדר ישיבות בחברה גדולה, סביב השולחן יושבים מנהלים ועובדים באווירה מתוחה. בקצה אחד של השולחן יושבת קבוצה שדוחפת בכל הכוח את הצורך לקדם מדיניות חדשה, ובקצה השני קבוצה שמתנגדת בתקיפות ומשוכנעת שהמהלך מסוכן ועלול להזיק לחברה. הקולות עולים, הוויכוח מתחמם, וכל צד בטוח שרק הוא רואה את התמונה הנכונה. ואז יושב ראש החברה, המנכ"ל, מרים את ידו, לא בצעקות, לא בכעס, ובקול שקט, בטוח ומאופק, הוא מסמן שיש לו מה לומר בנידון. החדר משתתק, ואז מציע פתרון אחר, פתרון שאינו קיצוני לשום כיוון, פתרון שמנסה להתחשב בכל ההיבטים, ולאזן בין הדעות ולמצוא דרך שתועיל לכולם. איך זה מתקשר לפרשת השבוע, ובעיקר גם איך נחזק אצלנו את האיזון הנכון בין הקיצוניות למתינות, ולמרות שבאופן עקרוני נוכל להסיק שהמתינות עדיפה, כמו שאמרו חז"ל בפרקי אבות, הבו מתונים בדין לגבי שופטים, במקרים האחרים מעשים קיצוניים, כמו זה שביצע פנחס כשהרג את זמרי, נשיא שבט שמעון, ואת כוזבי בת צור, וגם נאמר שהמעשה היה קיצוני כי היה היחיד שהעז לעשות את המעשה הזה בפני כל ישראל, הדבר נחשב כזכות עבורו שקיבל עליו שכר. בפרשה זו, פרשת ויקל, בפרק ל"ה, פסוק ד', כתוב: ויאמר משה אל כל עדת בני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה השם לאמור. ואחר כך בפסוק ה' בא הציווי, קחו מאיתכם תרומה להשם. ובהמשך הפסוקים מפורטים החומרים שזקוקים להם לבניין המקדש, זהב, כסף ונחושת וכל השאר. ולאחר פירוט החומרים כתוב בפסוק כ' של אותו פרק, ויצאו כל עדת בני ישראל מלפני משה. מיד לאחר יציאה זו כתוב בפסוק כ"א, ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו, הביאו את תרומת השם. ואנו תוהים, למה חשוב לתאר שבני ישראל יצאו מלפני משה לפני שהביאו את התרומה שלהם? ברור מאליו שלאחר שמשה סיים להעביר את הציווי לבני ישראל, הם התפזרו לביתם על מנת להביא את התרומה. אז הפסוק, ויצאו כל עדת בני ישראל מלפני משה, מיותר. והתורה לא מציינת דברים מיותרים. אחד ההסברים לכך נובע מתוך ההנחה שבני ישראל התייחסו אל משה רבנו כאל ישות קיצונית שאין לו תחליף. כלומר, שלא רק שהוא שליח השם, אלא הוא צריך תמיד להיות נוכח בין השם ובין ישראל. ולכן, כאשר חששו שמשה רבנו כבר לא ירד מההר, כי לא הגיע באותו יום שחישבו בטעות שהוא יום ה-40, הם מיד חשו שצריך למצוא מחליף שיתווך בין העם ובין השם. מכיוון שראו שבשר ודם כמו משה אינו מסוגל לזה, כי לדעתם כנראה נספה במרומים, החליטו ליצור את עגל הזהב. והטעות באה מתוך הקצנת מעמדו של משה וההכרה בו כישות על-אנושי, שהוא חלק מהבורא, ולכן גם חשו שהאליל שיצרו במקומו הינו בלתי נפרד מאלוקים. ולכן קראו לפניו אלו אלוקיך ישראל שהוציא אותם מארץ מצרים. הם הקצינו את מעמדו של משה מתוך הכרה שגויה שהוא כאילו חלק מאלוקים, וככה התייחסו לתחליף שלו. ולכן, לאחר שחזרו בתשובה, הכתוב מדגיש שבשלב זה כבר חזרו להכיר בשתי ישויות שונות. אלוקים הכל יכול שנמצא בכל מקום ובכל עת, ומשה המנהיג שהוא בשר ודם, ולכן יצאו מלפניו ולא מלפני אלוקים. כי אלוקים מצוי בכל מקום, ורק משה, חרף גדולתו ומעמדו הייחודי, הינו ישות אנושית שאפשר וצריך לפעמים לצאת מלפניו. אני חושבת שרבים מאיתנו מכירים את הנשמות הטובות שפועלות מתוך רצון להתקבל ככאלה, ושהתייחסו אליהם כמלאכים מושיעים.
כאלו שעושים מעל ומעבר ליכולתם במשך תקופה די ארוכה, מבלי להתייחס למגבלות שלהם, עד שיום אחד הם מתפוצצים. הם מגיעים למצב בו חשים שהמאמצים שלהם לא מוערכים, ואותם אנשים שכל כך טרחו עבורם מקבלים את תוצאות הטרחה שלהם כמובנות מאליהן, ואז נסוגים ופגועים וחשים התמרמרות רבה, או שממשיכים במסע חייהם הלא תקין, שנותן לאנשים אחרים מקום מבלי להותיר מקום לעצמם. אחת הסיבות של חוסר הערכה מהזולת שאותם אנשים טורחים עבורם, היא בגלל קבלת אותה עזרה כמובנת מאליה. הם מניחים שאותה נוכחות שתמיד נמצאת לידם, ודאי תמשיך להיות שם, ואילו מספק השירות חש שאינו מוערך. מה שמציעים לתקן מציאות מוקצנת זו, הוא שנדיב הלב העוזר ומספק השירות החינמי יהיה פחות זמין. אבל חוסר זמינות זה צריך להתבטא לא רק כחוסר זמינות בזמן ובמקום, אלא גם בנפש. מה הכוונה? אם הערכת האדם את עצמו מגיע רק ממשוב חיובי שמקבל מהסובבים אותו, ורק על זה מסתמך בהערכתו את עצמו, במשך הזמן הוא עלול ליפול ולהתמוטט מבחינה נפשית. למה? כי מי שקובע את הערך שלו זה לא הוא בעצמו, אלא הסובבים אותו שנהנים מתרומתו. האם הוא פעם שאל את עצמו, האם אני רק שחקן בהצגה ולא מביע את מה שאני באמת? האם אני אדם שנוטה לרצות אחרים מבלי להתחשב במגבלות וברצונות שלי? אז איך יצא מהמעגל המתיש הזה? לפני שאתן עצות שנתנו מומחים, כדאי להבחין בין אנשים שיוצאים לפעולות בהתנדבות מטוב ליבם, ולא על מנת לקבל הערכה כזו או אחרת. פעולות אלו לא יתפסו חלק ניכר מאורח חייהם, והם מודעים לעובדה שיפעלו באופן זה בין אם יקבלו הערכה בין אם לא, כי יש להם מוטיבציה פנימית לעסוק בעניין הזה, ודי להם שהם מעריכים את עצמם ויכולים לציין ביומן האישי שלהם לאותו יום שהדבר בוצע. ואילו הסוג האחר שמקבל את כל הערך העצמי שלו רק מהסובבים אותו, לא יוכל להתמיד בפעולות אלו למען הזולת מבלי לפגוע בעצמו, לפחות בטווח הארוך. אז אם אתה נמנע על הסוג השני שמקבל את הערך שלו מאותו זולת שאתה חש שהוא מנצל אותך ולא מעריך אותך, אל תחשוב שאם תיעלם לכמה ימים כדי להעניש אותו על כפיות טובה או על חוסר הערכה שדברים ממש השתנו, כי כשתחזור לזירה הדברים יחזרו לקדמותם, וכל הציפיות ממך ישובו לכשהיו. הדבר ישתנה אם ההיעלמות שלך לא תהיה דווקא פיזית אלא רצונית ופנימית. כיצד? רוב בני אדם אוהבים להוסיף שטח למרחב האישי שלהם. ואם אדם חש שמשהו מקבל מגיע לו, הוא תמיד ידרוש את זה. ולכן אם אתה תמיד תהיה זה שמגיש לו דברים, הוא יצפה ממך לתת לו את הדברים שמקבל ממך. ומצב זה יישאר עד שיום אחד תסרב ותיתן לו להבין שאינך משרת שלו. וגם אם אתה מסתכן לכאורה בכך שתאבד חבר, עדיף לך לקבל בחזרה את הערך העצמי שלך מלהיות משועבד למי שאינו מעריך את תרומתך ומנצל אותך. ומה הקיצוניות שבמצב כזה? הקיצוניות היא התחושה העצמית שלך שמתקבלת רק מהכרה של הזולת. מה שצריך לשנות הוא שתבנה תחושה עצמית פנימית וערכית, אל תחכה שיחמיאו לך, עשית משהו מוצלח, תחמיא לעצמך. תבנה לך אישיות איתנה יותר שבנוי על ערך עצמי שלך ולא על הדרך שבו אחרים מעריכים אותך. אם יבוא מישהו ויעיר לי, מה תעשי עם מאמר חז"ל, איזו חכם הלומד מכל אדם? הרי לפי זה הערכה מהזולת רצויה. אז התשובה תהיה שיש תמיד מקום לשיפור אם ההערות שאתה מקבל הן אובייקטיביות וניתנות ליישום. כאשר יש לך בסיס איתן של הערכה עצמית וברור לך מה אתה מסוגל לעשות ומה אינך מסוגל לעשות, אולי תהיה מוכן לקבל הערות, אבל רק בתור כאלו שישפרו את הביצועים שלך ושאותן תיישם בקצב שלך ובזמן שאתה מחליט ליישם אותן בשליטה גמורה על מה שאתה עושה. יש סוג אחר של קיצוניות. יש מיתוס שרווח בימינו שאם אתה מצליח במשהו אתה חייב להרוויח על זה כסף. גם זו הקצנה. כיצד? אם יש לך פרנסה מספיקה
יש לך גם תחביב מהצד, אתה לא חייב להפוך גם את התחביב לדבר מכניס, חרף כל המודעות ההופכות על כך בכלי התקשורת. מותר לך לעסוק בזה לצורך כלשהו, או כמו שאומרים אצלנו לשם שמיים, או לשם הרגעה עצמית, או לכל צורך אחר, מבלי לקבל על זה שכר. יש לי שכנה שעושה לנו טובות ובשום אופן לא רוצה לקבל איזה תגמול על כך. היא טוענת שרוצה לקבל ומקבלת את כל מה שהיא צריכה משמיים. ובאמת הם חיים במצב טוב. אבל גם בנושא הזה של סיוע לאחרים, יש אנשים טובי לב שעשו למען השני מעל ומעבר הנדרש באופן קיצוני. וזה במיוחד עשוי להביך כאשר מי שנעזר אינו מעוניין בעזרה. ובמקרים שיש בהם ספק, כדאי לוותר על העזרה הזאת ולמנוע משתי ספינות לטבוע במקום מאחד. מאידך, אם באמת רוצים לעזור למישהו, כדאי פשוט לשאול אותו אם הוא רוצה עצה או רק הקשבה, כי לפעמים הנזקק מסתפק בהקשבה וקצת אמפתיה. בקשר להערכה עצמית קיצונית, כדאי גם לתת את הדעת לגבי מישהו שנכנס לקבוצה קיימת. בימינו מדברים על קבוצות וואטסאפ שהן הכי פופולריות. אם שמתם לב, לפעמים יש קומץ מתוך כמה מאות שנותנים את הטון. לפעמים מנהל הקבוצה נאלץ להוציא מישהו מהקבוצה, ולכן צריך להיזהר מלומר דבר שמנהלי הקבוצה לא יקבלו. ויש לך גם את השקטים יותר, ויש את הקולניים יותר בקבוצה. קבוצות וירטואליות שונות קצת מקבוצות ממשיות של אנשים שנמצאים במסגרת אחת. אם נכנס כחברה חדשה בקבוצה רגילה, יש סיכויים גדולים שיתעלמו ממך. והסיבה לכך היא בגלל שהקבוצה כנראה כבר התגבשה די הרבה זמן לפני שנכנס בה, ולכן מאוד טבעי שבתור חברה חדשה תמצאי את מקומך בפריפריה וקולך לא יישמע בזמן של שיחות, ובוודאי לא כשידברו על החלטות שתתקבלנה בקבוצה. ולכן בדוגמה של הישיבה שתיארתי בפתח השיחה הזאת, נניח שהמנהל לא הופיע בעת הדיון. אם תציעי ממש אותה הצעה שהמנהל הציע, או אפילו שההצעה הזאת תיאמר במילים אחרות על ידי מישהי אחרת שוותיקה בקבוצה, יש יותר סיכויים שיתקבל מפי אותה ותיקה, וממך יתעלמו כי קבוצה פועלת לפי היררכיה ויישור קווים, וחברים בקבוצה לא מוכנים לשנות בת ההיררכיה. מה מוקצן במקרה זה? אם את בתור חדשה תציעי משהו, הוא לא יתקבל, ואילו אותה הצעה ממש שתיאמר על ידי מישהי ותיקה, תתקבל על כולם. ואם תעיזי לומר שאת הצעת את אותה הצעה, ותשאלי למה לא הקשיבו לך, יגידו משהו כמו את רגישה מדי, וימשיכו הלאה. וזאת, מתוך הקצנה ברצון לשמור על מבנה הקבוצה שכבר התגבשה מזמן, ובמקרים רבים לא תתייחס אל הניסיון או החוכמה של החבר החדש שנכנס בה, כי מה שקובע בקבוצה זה התיישרות עם הקיים, תוך נטייה ברורה לדחות את קולם ודעתם של חברים חדשים. אז מה תעשי אם תמצאי את עצמך בפריפריה? הרי קולך לא יישמע בגלל שהקציבו לו ערך נמוך, בגלל שאת חדשה באזור. אבל כדאי שתדעי שאין לזה כל קשר לערך האישי שלך מבחינה אינטליגנטית וערכית. שתי הברירות העמדות בפנייך הוא או להישאר בפריפריה ולהסתפק בהקשבה, או להכיר במגבלות שלך בקבוצה, מכיוון שלא יקבלו אותך כחברה פעילה, אולי תמצאי לעצמך קבוצה אחרת, שבה יש יותר סיכויים שיעריכו אותך. אבל מה שהכי חשוב הוא שלא תאשימי את עצמך או את הערך האמיתי שלך. הוא לא יורד בגלל עקרונות מובנות בקבוצות. וייתכן אף שבקבוצה אחרת תקבלי מקום מכובד, או אפילו תככבי שמה. דוגמה מהתנ"ך הוא יפתח הגלעדי שהורחק מבית אביו. אז אפילו אם נאמר שהיה בזה קצת צדק, כי היה בן אישה מפוקפקת, אבל תוך זמן קצר מצא את עצמו כמנהיג של קבוצת שוליים. בסופו של דבר הפך גם לשופט בישראל. אז במקרה זה הקצנה הביאה לידי מצב הפוך לגמרי, כך שמי שהורחק מהעם הפך להיות המנהיג שלו. יש גם מצב של קיצוניות בהתנהגות. במקרה כזה כדאי מאוד לבדוק את המקור לזה. לדוגמה, אדם בא להתייעץ עם יועץ נישואין לגבי התפקוד הלקוי של אשתו כעקרת בית. הוא התלונן על בלגן, בגדים פזורים, כלים לא שטופים ולכלוך בכל מקום.
ולאחר שהציע לו היועץ שיעזור לאשתו, הוא הסביר שהוא מנוע מלעשות זאת כי עוזב את הבית למקום עבודתו ב7 בבוקר ולא מגיע עד 9 בלילה. כשהיועץ שאל אותו, הוא ניסה לדובב את אשתו על העניין. הוא אמר שלא. הוא הציע לו להתיישב איתה ולנסות לברר למה היא מזניחה את הבית, ולא בטון של אשמה, אלא בסגנון של שאלה אובייקטיבית, על מנת לברר את הרקע להתנהגות זו. ואומנם מסתבר לאחר שיחה עם אשתו, כשהיא הייתה ילדה צעירה, אביה פוטר מעבודתו, ואימה נאלצה לצאת לעבודה, כך שכל עבודות הבית, כולל טיפול באחים הקטנים, נפלו עליה, ובזמן שחברותיה שיחקו בחוץ, היא הייתה צריכה לבצע מלא מטלות בבית. כתוצאה מכך, לאחר שנישאה, היא הורידה מעצמה באופן טבעי את כל העול הזה שנשאר בה מגיל צעיר, וזאת על מנת להשתחרר מהילדות הקשה שחוותה, והיא הרגישה שלא הגיעה לה. לאחר שיחה זו, מתוך הבנה והפנמה, האישה הרגישה שמבינים אותה, ומתוך כך יכלה לאט לאט לחזור לתפקוד כאם יעילה בביתה. רבים מאיתנו מנסים להציג את עצמנו כבעלי תשובה. איננו מושלמים ותמיד יש לנו במה להשתפר. ולכן מאוד חשוב שבמהלך זה לא נגיע להקצנה. נכיר את מצבנו הרוחני והכללי, ואז נוכל לקבל על עצמנו הקפדה על מצווה מסוימת, הוספה קטנה בתפילה או במעשה טוב, אבל כדאי גם בזה לא להקצין. היות ואם ניקח על עצמנו יותר מדי בבת אחת, לא נוכל לעמוד בזה. אבל לאחר שהתרגלנו לתוספת מסוימת וזה נעשה חלק מסדר היום שלנו, נוכל במשך הזמן להוסיף עוד עניין קטן, אבל במידה ובמשקל. וגם חשוב שנימנע מהלקאה עצמית, אם לא עמדנו במטלות ובהספקים שלנו. איננו משלמים, וההלקאה עצמית גם היא סוג של הקצנה, שגובלת בצורך להיות מושלם. במקרים רבים אפשר להשלים את מה שהחסרנו, ולהתחיל דף חדש וחלק עם חיוך, בלי להתעכב על העבר. ורק בקצרה לגבי בעלי תשובה שקיבלו על עצמם תורה ומצוות, שהם נותנים להקצין את יחסם לחבריהם הקודמים שעדיין לא חזרו בתשובה. משיחות עם כאלו עולה שאין להם שום השפעה חיובית על סביבתם הקודמת, ברגע שמזלזלים בהללו שעדיין לא חזרו בתשובה. עד כדי כך שהיה מי שהחליט שאיננו הולך לקרב את חבריו החילוניים, אלא מגמתו להתקרב אליהם, להבין אותם ולשוחח איתם ברמה שלהם. כלומר, לא היה מעווה את פניו כשמדברים על כדורגל, וגם לא היה מתחיל להסביר להם קטע מהרמח"ל על אהבת השם. מספר גולן אזולאי שהיה מעורב בתוכניות טלוויזיה שונות לפני שחזר בתשובה. שהוא נסע פעם במונית ונהג המונית שהכיר אותו מהטלוויזיה שאל אותו, מה קרה לך? פעם היית נחמד וחברותי ועכשיו נעשית חמור סבר. זה מה שעשה לך החזרה בתשובה? גולן לקח את הדברים ברצינות והבין שהיהדות זה לא דבר שמדכא או מוציא את החיות והלבביות מהחיים. ההפך הוא הנכון. ואסיים עם מקרה שבו היה צריך לבחור בין קיצוניות אחת לשנייה. בחורה אחת שהייתה במטוס שנחטף והוחזק בירדן בתקופה מסוימת, נחלצה ביחד עם שאר נוסעי המטוס ממש בניסים, וכשהגיעה לביתה בארצות הברית חזרה כגיבורה משדה הקרב, וכולם רצו לברר ולשמוע ממנה מה קרה ואיך עברה את התקופה הקשה עד ששוחררה. מספר ימים אחרי שהגיעה לביתה התקיימה חתונה של חברתה הטובה, והיא כמובן רצתה להשתתף בה. אלא שאימה אמרה לה, אם אכפת לך מהחברה הזאת, לא כדאי שתשתתפי בחתונה. למה? היא שאלה. כי את הרי חזרת מהמטוס החטוף וכולם יסובבו אותך שם עם שאלות איך היה ומה היה, ואת תהיי במרכז ההתעניינות במקום החברה שמתחתנת. עדיף שתתנצלי ותאמרי שלא יכולת להשתתף בחתונה, כי את צריכה להתאושש ממה שעבר עלייך. היה לה קשה שלא להשתתף בחתונה של חברתה הטובה, והייתה צריכה לעורר בעצמה מסירות קיצונית לטובת חברתה בזה שהיא דווקא לא תשתתף. מתוך כל האמור, כנראה ששמתם לב שהדגשתי איך להימלט מהקצנה, ולכן נסיים עם שאלה הפוכה. האם תוכל או תוכלי לחשוב על מקרים בהם כדאי כן להקצין? אם כן, צייני את תשובתך או ציין את תשובתך
במקום ההערות פה למטה מתחת לסרטון.